שלום, כאן איתמר מהבלוג ספורט ומילה גסה, והיום איך מתאינים את הגרמין 220. אז זה המתן שקיבלנו שרכשנו את השעון, והנה הצד השני של השעון. אתם יכולים לראות שיש פה 4 נקודות שצריכות להיכנס ל4 נקודות האלו. אז איך עושים את זה? מכניסים ראשית פה, ואחרי זה פה. עכשיו הוא יושב צמוד כמו שצריך, וכל מה שנותר עכשיו זה לחבר את הצד השני למטען או למחשב עצמו. ברגע שאנחנו מחברים אפשר לראות יש את כמה אחוזים יש לנו פה, מה השעה, חיבור של ה-USB ושבעצם הסוללה נטענת. כשמגיע ל-100% כמובן, אז כל ההיקף הזה פה יהיה צבוע ואפשר יהיה לנתק. תודה רבה.